שלום ילדים, כאן יונתן, והיום אנחנו בסרטון מיינקראפט מצב הישרדות. יהיה לזה חלקים חדשים. אוקיי, שימו לייק וסאבסקרייב, כי אנחנו עושים מיינקראפט מצב הישרדות. חווה עושה יהיה מפלצות רק ירוקות. לא, אני לא אוהב ירוקות. עושה מיהו אפורות, או שהן פשוט יהיה לא טובות. אני בוחר ברגיל לגבי שיטה רגילה, ואנחנו מתחילים מיינקראפט. התחלנו עולם חדש. בוקר טוב לכם, בוקר טוב ויינס, בוקר טוב לכם. זה לא יעבוד אם אני אקח ויינס ויעשה אותם. הנה, בוא נשים את אלה פה. וואו, זה כבר מתחיל להיות טוב. אנחנו היינו בתוך ג'ונגל, עכשיו יש לנו בקתה. וואו, יש בקתה. בואו נוציא את זה ונראה מה יש בתוך הבקתה הזאת. וואו, וייס, אפשר לעלות? יש פה למטה איזשהו דבר. מה יש למטה? אוי נו, מה יש למעלה? פה יש עוד דברים. פה הגענו. ויש כאן דברים מעלה. הנה. פה יש את אלה. וגם מטה אמור להיות את כל הדברים. אוי לא. וואו. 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 אני יכול לעשות מלכודת. רדסטון. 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 וואו. רדסטון. רדסטון. ורדסטון. יש גם פה דברים. אני כבר יודע, אני רוצה לחקור את המקום הזה. למה הוא נראה כזה מוזר באמת? למה? הנה. בוא נראה. אני מתכופף. הנה. שתי בלוקים. הנה. בוא נראה למה זה באמת עושה את זה. בקוסה אני מצליח לראות. בקו הצלחנו להוציא כמה דברים. יש אפילו... מה? יש פה את הכל אפילו. יש לנו פה דברים. אפשר לעשות הבטחה. אפשר לעשות הבטחה פה. מה זה? אפשר לעשות הבטחה. נוציא את הריספנסר הזה. הנה. יש ריספנסר. נוציא אותו. וואו, את כמה זמן. זה לוקח רצח, כי זה עשוי מקובלסטון. ומה שבא לי להגיד זה, יש גם פלטת לחץ. אבל אם יש לי ספנסטר, לא, אין לי. מה שאני זוכר זה, יש פה תיבת אוצר. או וואו.
או וואו, זה כבר מתחיל להיות טוב. מטילי זהב. יואו. עכשיו אני גם אקח את זה עצמה. כי אני יודע מה זה. צריך להוציא את זה. והנה. אני יודע מה זה. הנה. הנה יש פה חבלים. הנה. אני יכול לעשות הרבה הבטחה. הנה. הפעם אני אלך להשיג קצת דברים. צריך ספנסר. אני בינתיים יחפור לי סוג של דבר שאני אדע מאיפה לבוא ויקח פיקקס זהב. זה איתו אני אוכל לחצוב ספנסר. כן, כן, אמרתי נכון, ספנסר. כן. נכין פיקקס זהב. כל החציבות המיותרות האלה. הנה, יצאנו. עכשיו אני צריך להשיג עץ. הנה, עץ, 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 עץ. הנה יופי. יופי, אני אוכל עכשיו ליצור דברים. הנה. רק בהתחלה יש לנו דברים. שזה די טוב. התחלה די טובה. כבר השגתי דברים. שזה די טוב. הנה. עכשיו אני יכול להכין קראפטינג טייבל. ונוציא את האדמה. הנה. אבל הדבר שאני באמת רוצה זה של להכין קראפטינג. קראפטינג. הנה. וזהו. עכשיו מה שאני רוצה להכין זה קראפטינג טייבל. תיבת מלכודת. קוראים לזה תיבת מלכודת לתיבה הזאתי? מה? תיבת מלכודת? הנה. יש לי קראפטינג. פה היה ספנסר. הכנתי קראפטינג טייבל. אני לא אכין אבקת רדסטון. כבר יש לי כמה אבקת רדסטון. אבל זה הספנסר האחרון שלי. אני יכול להכין את זה ואת זה. ואת זה אני לא יכול. אוקיי, שתדעו שעכשיו אני הולך לאסוף עוד עץ. בשביל להכין עוד דברים. הנה. בואו נלך לשים את זה פה. הנה. עכשיו פה אני צריך את זה ואת 33. הנה. אני יכול ליצור בהחלט הרבה מקל. הנה. יצרתי מקל. וואט, מה זה כל הכמויות המשוגעות האלה? יש לי 5. בקיצור, אני יכול להכין חץ בקשת. לסייר לי רק 2. וזה לא יהיה כזה טוב. אני רוצה להכין את זה. הנה. עכשיו אני גם אכין חכה. עכשיו אין לי עוד כאלה. לא. יש לי חצים. הנה.
עכשיו אני צריך לשמור את המטיל האחרון שלי, לשים את זה פה, את זה פה. הנה, נשתמש בריספנסר האחרון הזה לטובה. הנה. כמה זמן לוקח את זה עם זה? כמה? זה הרבה זמן. רגע, השגנו ריספנסר. השגנו או לא השגנו? אני לא מבין. עכשיו אני מבין. וואו. זה עדיין מתחיל לסעמם אותי. אני אקח חרב. זה יהיה עוד יותר קל עם חרב. זה יהיה קל עם חרב. הנה. נו, מי יודע בכלל? הנה. עכשיו אני הולך מפה. וואו. זה בהחלט מבנה מוזר. ילדים. אני לא מבין מה זה המבנה המוזר הזה. יש לי קרפטינג. אני כופף. לא מצליח. כמה זמן. זה הדבר האחרון שאני עושה. בוא נראה. צריך אדמה. לא, אני צריך חצי מסוגים אחרים. הנה זה עץ רגיל, שזה אני כבר יכול לחצוב. כי יש לי כזה. הנה רואים? הנה. יש לי כאלה עצים. עכשיו אני הולך להכין לעצמי בית. הנה. יום טוב, פשוט להביא רק עצים. הנה. רגע. מזל. נשמור אותה. מזל. באמת מזל. וואו. מזל. הנה. מה זה צריך לעשות ככה? הנה. וואו, אני לא מבין על מה אני מסתכל כאן. כנראה לי אני רוצה ללכת פשוט למקום אחר. פולי קקאו. יש לי פולי קקאו. אפשר לסתול בעצים כאלה פולי קקאו. אני צריך למצוא עוד דברים. עוד. מסתבר שאני צריך להכין
בבית כבר. אני כבר מצויד. כן, באמת. עכשיו אני אלך להביא קצת את זה, קצת מזה. הנה, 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 וגם, הנה. וואו, הפסקתי אותי מהירה. אחרי הרבה מדי זמן. אוקיי ילדים, ביי ילדים, אנחנו נתראה בסרטון הבא.